ברוכות הבאות וברוכים הבאים לעוד חוליה בשרשרת של 555, סרנדיפיטי, מבית היוצר של יעל מילו. אנחנו מדברות כאן על אירועים משני חיים שהשפיעו על המונים דרך המתכון לסרנדיפיטי, העלאת מודעות, העלאת ידע, סדר פעולות אקטיבי, מבית היוצר של דוקטור תמרה טילמן, שהיא ראיינה אותי בפעם הקודמת. והיום יש לי את העונג להציג בפניכם ובפניכם את נועה ברום, שהיא קואוצ'רית ומאמנת את הדור הבא של המאמנים והמאמנות. נועה, תציגי את עצמך. אז קודם כל שלום רותם, ממש נעים לפגוש אותך. אני נועה ברום, אני ישראלית שגרה בהולנד, לפני כן גרתי באנגליה, כילדה גרתי בצרפת, אישה מאוד בינלאומית. אני יודעת שגם את לא גרה בארץ, וזה נפלא לעשות את הקשרים האלה, עכשיו שיש לנו זום. אז תראי, כשאת מדברת ככה על סרנדיפיטי, וכשאני מסתכלת על סיפור החיים שלי דרך כל הדברים שלמדתי מדוקטור תמרה טילמן, אני אומרת, מה אני? אין מצב, מה זאת אומרת? אבל ככל שמסתכלים על הדברים וככל שבוחנים אותם, אני רואה שזה בדיוק מה שקרה. אני הייתי אישה כל כך רגילה, עשיתי את מה שעשיתי, לימדתי עברית, עברתי לאנגליה, לימדתי עברית באוניברסיטת אוקספורד, כיף של חיים, פגשתי בחור סקוטי, היו לנו חיים מעולים, זוגיות נפלאה, רצינו ילד, נכנסנו להיריון, וחיכינו שהוא ייוולד, כמו כל הורים צעירים שמחכים לדבר הנפלא הזה, ולא חשבנו מעולם, לא, לרגע לא דמיינו לעצמנו, שבעצם נחזור הביתה בידיים ריקות. והדבר הזה, זאת מהלומה לכל אחד, בטח להורים צעירים, עוד יותר, וכאן אני מדגישה את זה כי זה מאוד קשור למה שאני אספר אחר כך. הוא סקוטי, גר בלונדון, אני ישראלית, גרה בלונדון, לבד, פשוט לבד. לבד. והדבר הזה גרם לי לעשות סדר פעולות מסוים, שבדיעבד אני מבינה ששינה לי את החיים, ושינה להרבה אנשים אחרים את החיים. כשבעצם אני ממש ניסיתי לשרוד, ניסיתי להבין מה קורה פה. אני מספרת על זה בהרצאת הטד שלי, לפני כ6 שנים עשיתי הרצאת טד. אולי יותר כבר, 8 שנים אולי, הזמן עובר. אני קוראת לזה ropes of hope. אני זרקתי חבלים. ומה זה החבלים האלה? אני תכף אספר לכם. כן. בזכות החבלים האלה בעצם גיליתי תגליות על עצמי, על היכולות שלי, וגם על איך אנשים עוזרים לאנשים אחרים. ואת זה, עם הרבה ידע, שוב אנחנו חוזרות לסרנדיפיטי, בסרנדיפיטי יש מה שנקרא מודעות, awareness, ואחרי זה ידע. צריך לעשות איזושהי פעולה של מלמדת אותך לעשות דברים. בעזרת נכון. הפעולה הזאת, אחר כך בעצם הלכתי, התפתחתי וגדלתי, עזרתי לאחרים, ועכשיו אני עוזרת מה שנקרא בגדול בענק, כשיש לי פה בית מדהים. ספר ללימוד אימון ומקצועות הטיפול, ובעצם בזכות אותו מקרה וכל הגלגולים שעברתי אחריו, עד היום, אני בעצם יכולה עכשיו, אני טוענת שאני זורקת אבנים ועושה גלים. את הגלים האלה, אני וואו. מלמדת, הלימוד הוא פלופ פלופ כאלה, אבנים ובעצם האדוות, זה דבר שהוא בלתי יומן, זה בלתי נדלה, זה נוגע בכל כך הרבה אנשים, כשהתפקיד שלי שאני מרגישה זה להיות החיבור הזה בין היכולות של האנשים שהם יודעים שהם יכולים, רק הם לא מעיזים, לבין זה שהם ילכו ובאמת יאמנו אנשים אחרים, יהיו אוזן קשבת לאנשים אחרים ויעזרו. אז זה בגדול, אבל אולי עוד מעט ניכנס לפרטי הפרטים, זה יהיה מאוד מעניין לחקור את זה יחד איתך רותם.
אני ממש ממש אשמח לשמוע את הפרטים, אני גם ראיתי את ההרצאה שלך שהיא נפלאה. תגידי לי רק תודה. ככה במשפט אחד, מה היום נותן לך כוחות? הידיעה, היום מה שבאמת נותן לי כוחות, ואני לא צריכה להגיד לך שלנהל בית ספר וכולי, זה דבר שבאמת לוקח ממך המון, זאת באמת הידיעה שכל אדם שאני משקיעה בו, כלומר התלמידים שלי, הולך ועושה כל כך הרבה יותר ממה שאני לבד אי פעם הייתי יכולה לעשות בעולם הזה. כלומר, אני ממש רק צינור של העברת ידע יכולות לדבר עצום, והוא בלתי נגמר. אני אומר לך, אני שומעת תלמידים שלי מה שהם עושים אחרי 5 שנים, 10 שנים. זה לא להאמין מה אנחנו, בן אדם אחד יכול לעזור לעולם כולו לעשות. מדהים, פשוט מדהים, והסיפור הוא כל כך מרתק. אני ישבתי וראיתי את ההרצאת TED שלך. תספרי לי שנייה איך הגעת בכלל לטד הזה. זה באמת סיפור. אבל אולי נתחיל את הסיפור באמת ממה קרה. מה התחיל את כל בואי נתחיל במה קרה, בואי תספרי נכון, לי על זה. אז כמו שאמרתי קודם, מה שבאמת קרה זה שהייתי בהיריון, היינו, כל אחד אוהב להגיד את זה בצורה אחרת, ילד ראשון, אנחנו גרים בלונדון, ההורים שלו בסקוטלנד, ההורים שלי בישראל, הכל בסדר, עושים את כל הבדיקות בארץ, ואז הגענו ליום הלידה, ובעצם זאת לידה שהתארכה, והתארכה, והתארכה, גם ככה הייתי בהיריון עודף של שבועיים, ופשוט וואו. כל רגע מהלידה הזאת נהיה ארוך מדי. אני רק אתן כמה דוגמאות ממש קלילות של דברים שקרו. אז גם כל הזמן דחו, אמרו עכשיו הולכים לקיסרי ולא הולכים לקיסרי. לי היה חום מאוד גבוה, ירידות דופק של העובר, באמת דברים, המון דברים. אחר כך התייעצנו במומחים, אחד המומחים, פרופסור אייל שיף, אני ממש חווה לו את השפיות שלי, הוא אמר, תקשיבי, כל אחד מהדברים האלה לא הורג ילד, אבל בסופו של דבר תינוק לא יכול לשרוד. זה בערך 10 דברים שהוא ספר שם. מה שקרה זה שילדתי אותו בסוף, זה היה יום חמישי מוקדם מאוד בבוקר, גם בדיוק הצוות מתחלף, הזמן הכי גרוע ללדת, וילדתי אותו חי אבל לא נושם, זאת אומרת היה דופק אבל הוא לא נשם, ומיד קראו לצוות ההחייאה, לקח להם כ3 דקות להגיע, זה הרבה מאוד זמן בחייו של תינוק קטן. בוודאי, בוודאי. ואז הצליחו להחיות אותו על ידי, הם קוראים לזה אינטובציה, כן, שמכניסים צינור, ומשום מה הרופאה שטיפלה בו, רופאת הילדים, ילודים, החליטה לעשות אקסטובציה, להוציא את הצינור, להכניס אחד אחר. שוב, שיקול רפואי שהוא בסך כן. הכל נורמלי, רק התוצאה של זה הייתה זה שהיא לא הצליחה להכניס את הצינור השני, ובעצם היא גרמה ל7 דקות בערך של חוסר חמצן, ובעצם זה, אנחנו יודעים מהנתיחה של אחר כך, שזה מה שבעצם הרג אותו. עכשיו, כל הזמן הזה אני שם על המיטה, כן? כן. רגע ילדתי בלידה רגילה, לא בקיסרי, ואני אומרת לו, אני זוכרת, אמרתי את זה באנגלית, היינו בלונדון, אמרתי לו, you can do it, you can do it, והם שוש, ככה, quiet mother, זאת אומרת, ככה, כל ממש. החוויה הייתה לא נעימה. מאוד מאוד לא נעימה, מאוד לא נעימה, ברגע הזה זה היה ממש מתח נוראי, וממש השתיקו אותי, ואחרי זה אני זוכרת שאחרי שכבר עיצבו אותו, הביאו אותו, את האינקובטור לידי, ואמרו לי, mother, look at baby, ככה, אני ממש זוכרת את המילים האלה, בכזה קור וואו. כזה, mother, look at baby, והופ, גלגלו אותו החוצה לחדר הטראומה, או של הילודים, לקח שעות עד שיכולנו לראות אותו, בסוף הלכתי לשם, הצלחתי ללכת לשם, ובאמת החזקנו אותו בידיים כמה שיכולנו, הוא הגיב,
דיברנו אליו, הוא הגיב, ואני זוכרת ששרתי לו שירים, היה דצמבר, אז וואו. שרתי לו על הגשם המטפטף, באו עננים, אני ממש ממש זוכרת את זה, ואמרו לנו כל ואז פתאום היה פתאום קרה הדבר הכי נוראי שיכול לקרות. נכון, אמרו לנו שיכולה להיות קריסת, אמרו לנו שהוא מסתדר, שיכול להיות שיהיה ממש בסדר, כי תינוקות הם מאוד מאוד חזקים, אבל שיכולה להיות גם קריסת מערכות. ואז את וזה חוזרת באמת, הביתה. נכון, זה באמת מה שקרה, הייתה קריסת מערכות ביום שאחר כך, שוב, בן הזוג שלי הגיע, אמא שלי הגיעה, ישבנו איתו, וכבר היה מאוד ברור שזה לא הולך לשום מקום, והחלטנו שהוא ימות לנו בידיים, ובעצם זה היה, אני זוכרת, זה היה יום שישי בערב, ביקשנו שיביאו אותו אלינו, ואני רוצה להאמין שאת הנשימות האחרונות שלו הוא עשה אצלנו בידיים. כן. מחובקים, כן, מאוד לא פשוט. וואו. אובדן ענקים מהענקים שיכולים להיות בחיים של מישהו. נכון, נכון, את זה חוזרת הביתה, אני לא יכולה לתאר לעצמי, גם סיפרת שאתם לבד, אתם לבד, בארץ זרה, כמה שזה באמת הבית שלכם, בלי המון משפחה שעוטפת אתכם. נכון. אני כלומר, מתארת לעצמי משפחה, איזשהו ייאוש, איזשהו... אז תראי, לחזור ספרי קצת הביתה, על האובדן הזה. אז לחזור הביתה, תראי, המשפחה הייתה מאוד תומכת, רק שהם באמת היו רחוקים פיזית, חוץ מאימא כן. שלי שהספיקה להגיע ללידה. אמ, ו... ולחזור הביתה בידיים ריקות ככה, אני לא מאחלת את זה, סבתא שלי הייתה אומרת, אני לא מאחלת את זה לשונאים שלי, אני לא מאחלת את זה לשונאים שלי. היה לנו מזל מאוד גדול, שבזכות המשפחה הכל כך תומכת, ההורים של בן הזוג שלי הגיעו מיד מסקוטלנד, ממש נסעו כל הלילה והגיעו למחרת, ואבא שלי ואחים שלי וכולי. אבל מתחילים את מה שנקרא הורות חסרה, הורות ריקה, הידיים ריקות. ואחרי השבעה והלוויה, כי קברנו אותו, היה לנו מאוד חשוב שיהיה לו קבר. התחלנו בעצם לשרוד לבד, כי אחרי שבועיים שלושה הם עזבו. וכאן מתחיל בעצם הסיפור, אה, הסיפור של הסרנדיפיטי מתחיל בעצם פה, זהו, כי... אז אז בואי תספרי אני לי על אספר. זה. בעצם זה היה דצמבר, ובערך בפברואר אמרתי שאני כבר לא יכולה יותר. לא יכולה, לא, ממש הרגשתי שאני בתחתית התחתיות, מה שנקרא, רציתי ללכת מתחת לשטיח, אמ, ופשוט הלכתי לפורום, היה אז פורום, הריון ולידה, זה היה מין הריון ולידה טבעי, כתבתי, האם יש פה עוד אימא כמוני, שהגיע, כאילו נולד לילד חי ומת ביום למחרת. וקיבלתי המון המון תשובות, קודם כל, מאות, קודם כל המון וואו, תשובות שאומרות, שמאוד מצטערות וכולי, וזה היה חיבוק ראשון. אבל כן. הדבר שהדהים אותי זה היה כמה תגובות היו, כן, אני, כן, אני, כן, אני. והן העבירו אותי לפורום, פעם היה את פורום תפוז, אני לא יודעת אם את זוכרת את זה, הכל גם היה אני אנונימי, זוכרת. והיה שם פורום נכון. אובדן הריון, ועל זה, ושם בעצם מצאתי את עצמי בקרבת, או בתוך קבוצה מדהימה של נשים, שכולן חוו אובדן הריון בשלב זה או אחר, לא מעט בשלבים מאוד מאוחרים, וזה ממש היה הדבר שהציל לי את החיים, רותם. הציל לי את החיים, וואו. את הנפש. את הנפש. מה שהציל לך את הנפש בעצם, את אומרת, ראיתי את עצמי בנשים האלה, הן ראו אותי, הן הבינו בדיוק איפה אני נמצאת. העניין הזה של להגיע למקום, לשאול, יש עוד כמוני? יש עוד נכון, כמוני? אני רוצה לדעת שאני לא לבד בזה, ואז להגיע למקום שכן, יש עוד כמוני, ואז הלבד הופך להיות פחות בודד, ואני בדיוק. רואים אותי, מבינים אותי, ובהקשר של הסרנדיפיטי,
באמת יש כאן העלאה של המודעות. אוקיי, היה אירוע, ממש. זה מה שקורה. אוקיי, אז ממש, כי תספרי. הרבה דברים שאני לא יכולתי לתת להם שם, הן עזרו לי לתת לזה שם. אבל גם קרה שם עוד דבר מאוד מאוד חשוב, שהוא עכשיו, שוב, בדיעבד, בהסתכלות אחורה, אני יודעת כמה שזה היה קריטי ממש להחלמה שלי, ולדברים הבאים שאני עושה בחיים. אני אמרתי, וואי, יש פה נשים שעושות איזה משהו שאני מאוד אוהבת. וניסיתי להבין מה הדבר הזה שהן עושות. אני לא חושבת שאז ידעתי לתת לזה שם כמו שאני יודעת עכשיו, אבל עכשיו אני יכולה להגיד לך, ואת כפסיכולוגית את מאוד תביני את מה שאני אגיד לך, קודם כל המון אמפתיה. הייתה שם המון המון אמפתיה. אמפתיה. דבר שני, הייתה שם לגיטימציה לספר את הסיפור. במקום שלי כבר אמרו, נו די, לא עברת את זה כבר, את עדיין צריכה לדבר על זה. שם לא אמרו את הדבר הזה, להפך, בדיוק הפוך. תמשיכי, תדברי עד שימאס לך. הדבר נכון, נכון. השלישי זאת המון הקשבה, המון המון הקשבה. תספרי, תגידי, זה היה מדהים. וגם היו עוד אלמנטים שזה גם חלק מאיך שאני התמודדתי בסופו של דבר היה המון הומור. הומור שחור נוראי, אבל היה המון הומור, זאת אומרת הייתה דרך להסתכל החוצה, וגם, וזה משהו קריטי, חגגו כל הצלחה אחר כך, זאת אומרת כל הריון אחר כך, אפילו נפתחה קבוצה נוספת לאובדניות בהיריון, ואחרי זה הורות אחרי אובדן הריון, ממש דרך לצאת מזה גם, וזה היה מדהים. עכשיו תראי, אני שאלתי את עצמי במשך כמה שנים, שתביני, אחד הדברים שעשיתי מהר מאוד, זה כל מי שהיה לה סיפור דומה לשלי, או כל מישהי חדשה שהגיעה, כי די מהר, אחרי כחצי שנה, משהו כזה, גם ביקשו ממני לנהל את הפורום הזה. אז זאת ממש אומרת, גם הרגשתי, מצאת בעצמך יכולות, זה משהו שאת כבר מספרת עליו, נכון, אבל אני רוצה שתדברי על זה רגע, נכון, שחלק נכון, מהעלאת המודעות וזה הייתה זה יכולות הרוב, שמצאת. כן, ה-ropes of hope, בעצם הרצאת התד מדברת על זה שתזרקו חבל, ותמשכו מישהו עם החבל הזה קומה אחת יותר למעלה. זאת אומרת, אתה לא צריך אז להיות... בוא נקפוץ רגע למודל הזה כן, של המדהים הזה בהרצאת הטד שלך, יאללה, של החבלים. בואי כן. תספרי עליו, איך הוא נוצר. המודל הזה בעצם נוצר בשביל הרצאת התד, כי הם מבקשים ממך ליצור משהו חדש בחיים, אבל זה היה אתגר מקסים, כי בעצם הבנתי שאני הסברתי שם, שאני אומרת ככה, לא משנה איפה אתה בבניין, אוקיי? אתה בקומה שלישית או עשירית, זה לא משנה. בתכלס, בבניין האובדן, בבניין האובדן, או ההתמודדות שלך. ההתמודדות בדיוק, או ההחלמה, קודם כל זה מין סולמות וחבלים, אתה יכול להיות בקומה 10 ולצנוח לקומה 4 בגלל נכון. שמישהו אמר לך משהו. ככה זה באובדן, אתה תמיד זה בניין לא ליניארי. אני אוהבת מאוד נורא לא, שאת אומרת סולמות וחבלים. נכון. מאוד לא, בדיוק, זה עולה ויורד. אבל עצם העובדה שנגיד אני בקומה 2, כי האובדן שלי הוא בין שנתיים נגיד, ומגיעה מישהי חדשה, ואני רק שולחת לה את החבל ואני אומרת לה, אני פה, תסתכלי למעלה, אני אעזור לך לעלות רק לקומה 1. איך אני אעשה את זה? אני אהיה פה, אני אקשיב לך, אני אתקשר אלייך, כן? זה מה שאני עשיתי. התקשרתי לנשים, כן. והשיחה הזאת, והדיון הזה, וזה שמישהי רואה אותך ומישהי מקשיבה לך, זה היה חלק מהריפוי. לא מדובר פה, לא גם כאילו רוב הנשים בפורום הזה לא היו פסיכולוגיות, לא היו רופאות, לא היו עובדות סוציאליות, לא. הן פשוט היו נשים שהיו להן את היכולות הריפוי דרך השיחה, דרך ההכלה, זה היה הסוד. ובעצם במודל הזה אני אומרת, כל אחד מאיתנו יכול למשוך מישהו. עכשיו אני מראה שם שאני בעצם לוקחת את התיאוריה השלישית של ניוטון, ואני מראה שם שכמו שגוף מושך גוף, ככל שמישהי זקוקה לך ואת מושכת אותה חזרה, את בעצם מקבלת גם אנרגיות. והאנרגיות האלה, בהחלט. את אנרגיות הריפוי האלה, את מקבלת חזרה. זאת אומרת ששווה לזרוק את החבל ולעזור. את מבינה?
בוודאי, בוודאי, זה משהו שאנחנו גם יודעים מתחום המחקר, והרבה פעמים אני אומרת לאנשים, קשה לכם, לכו להתנדב. לגמרי, אנחנו גם יודעים שאפילו אנשים בדיכאון, לפעמים זה מה שהמטפלים מבקשים, זה בדיוק מה שאת אומרת, לך תתנדב, לך תמצא מישהו שקשה לו טיפה יותר ממך, לך תמצא מישהו שעבר משהו דומה. זה מדהים כמה שהדבר הזה הוא באמת מרפא, באמת. ואני מאוד נזהרת עם המילה ריפוי, כי אני עוסקת בקואוצ'ינג, אנחנו מאוד נזהרים מלהגיד healing, כי זה לא משהו שאנחנו עושים, אבל אני יותר אוהבת להשתמש במילה healing process, ובפרוסס הזה, בתהליכים יש כל מיני דברים, ואחד מהם זה מה שתיארנו עכשיו. ואז עכשיו, בעצם, מה זה? אני רוצה להדגיש משהו ממש ממש יפה במודל שלך, שלדעתי הוא מאוד מאוד חשוב. זה לא רק שהאובדן וההתמודדות איתו זה תהליך לא ליניארי של הסולמות והחבלים, זה גם שאת לא צריכה להיות אחרי, שאנחנו יודעים שאין דבר כזה, אלא שההתמודדות היא משתנה. זה לא שאני צריכה להיות למעלה במרפסת של הבניין בשביל לעזור למישהי שהיא למטה. קלטת וזה... בדיוק הבנת את המודל. בדיוק. זה, אז אני תגידי אומרת, לי את זה. לא צריך להיות, את יודעת, באנגלית יש את זה אומרים, been there, done that, got the t-shirt. לא צריך את הt-shirt. מספיק ש-been there, done that, או מספיק שאת אומרת, רגע, פה אני יכולה אפילו רק להקשיב, גם אם לא עברתי את אותו הדבר. נכון. וזה מדהים, בכל פעם מחדש, כמה שזה עובד. אני לא המצאתי את זה, את לא המצאת את זה, אנחנו נכון. נמצאות פשוט במיליה הזה שעושה את הדברים האלה, וזה מדהים בכל פעם מחדש, כמה שהדבר הזה עובד. נכון? מסכימה איתי? לגמרי, בהחלט, בוודאי, כן, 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 כן. עכשיו, אני מחזירה אותנו לסרנדיפיטי, כי באמת דיברנו על העניין של המודעות. תספרי קצת על הרחבת הידע והנושא של הפעולות האקטיביות שהגיעו כדי באמת ליצור את האימפקט המטורף שאת יצרת. אז זה סיפור ממש מדהים, והוא הכי סרנדיפיטי בעולם. כאילו יש פה דאבל סרנדיפיטי בסיפור שלי. תספרי לנו. אז באמת הרחבה, מה זה הרחבה, נכון, מגיע בסרנדיפיטי, אנחנו מדברים עכשיו על שלב הרחבת הידע, אז אני בעצם באיזשהו שלב אמרתי, רגע, אחרי שאני כבר 4.5-5 שנים עוזרת ככה בטבעיות נגיד, אני רוצה ללמוד את זה. ואני זוכרת ששאלתי את המטפלת שלי, אמרתי לה, תגידי לי, אני אהיה מטפלת טובה? רציתי ככה, התעניינתי אז במכון אדלר באנגליה, וכבר נרשמתי, היא אומרת לי, מה? את, ברור, את באה מרקע של הוראה, יחטפו אותך. וזה ככה, זה משהו שמישהו מאמין בך. הלכתי ולמדתי, למדתי טיפול, באנגלית זה קאונסלינג, קצת קשה להסביר את זה לישראלים, אבל זה כאילו פסיכולוגיה ללא פסיכולוגיה, זה טיפול פסיכולוג ללא פסיכולוגיה, שהוא באמת מתבסס יותר על נוכחות והקשבה. זה לא, שוב, זה לא healing, זה לא ריפוי, אבל זה תהליך של עזרה. ובעצם בגלל שעברנו להולנד, המשכתי את רוב הלימודים שלי עשיתי פה, ופה האקדמיה שלמדתי בה לימדה את זה ביחד עם קואוצ'ינג. שבהתחלה אמרתי, מה, אוי ואבוי, מה זה קואוצ'ינג, זה כלום, ואיכשהו דווקא בגלל הדבר הזה, ושוב, זה בגלל שהסתכלתי מסביב, ואמרתי כאילו, מה הם עושים, מה אנחנו עושים, מה ההבדל הזה, ובהתחלה טיפלתי, הייתי ממש קאונסלר לאובדן הריון, ואחרי כמה שנים פשוט הבנתי זה כבד לי מדי כבר. את מכירה את זה שאת פשוט כאילו כבר, והחלטתי לעבור לקואוצ'ינג, כי זה היה הרבה יותר אופטימי, והרבה יותר מסתכל על העתיד, ובעצם מה שהתחלתי לעשות, גם בעבודה שלי, וגם די מהר התחלתי ללמד, כי בגלל שאני מגיעה מרקע של הוראה באוניברסיטאות, האקדמיה הזאת מאוד מהר, כבר בשנה השנייה שלמדתי, כבר הייתי אסיסטנטית, והייתי אחרי זה קוד-טריינר וטריינר, אז זה היה מאוד מהר, כי הגעתי מ-17 שנה באקדמיה, כן?
בכל זאת הייתי מנהלת מחלקה באוניברסיטת אוקספורד, הם ידעו מי יש להם עסק, אז כן, מהר מאוד ניהלתי שם את השלוחה הבינלאומית של האקדמיה הזאת, ובעצם אני תכננתי תוכניות לימוד חדשות שהתמקדו, וכאן אני חושבת הסרנדיפיטי השני בעצם, זאת אומרת הגוש כן, השני של הזמנים, זה תחשבי ככה, אני ישראלית שהייתי באנגליה, עברתי עכשיו להולנד, האנגלית שלי מאוד מאוד טובה, רחוקה מלהצטיין, אבל אז הבנתי שיש לי משהו מיוחד. וכאן, אם אני מחזירה לציין את דוקטור תמרה טילמן, זאת שהביאה אותך לפה, אותי לפה, נכון. היא בעצם אומרת, היא מדברת על משהו שנקרא, אה, אה, אלה בעצם, סינגולריה. זה מה שאת מחפשת? לא, לא. ביקוש קשיח, וואו. זאת המילה, ביקוש ביקוש קשיח. קשיח. יש הרבה, אני נורא אוהבת שיש לה את ה... איך אומרים? terms האלה שהיא משתמשת בהם. נכון, אז מה שחיפשתי זה היה מסכמים את זה. ביקוש קשיח, שזה בעצם למצוא משהו שעולמות הידע שלך מתחברים ויוצרים דבר חדש ומאוד חשוב ומיוחד. עכשיו, מה אני יצרתי? אני הבנתי שכמו שאני אז בלונדון הייתי לבד חיפשתי מישהו שהוא לא, תחשבי, הייתי במצב שאין לידי את המשפחה שלי, אני לא נמצאת במקום שגדלתי בו, אני לא נמצאת בתרבות שלי, נכון. עברתי טראומה רצינית, אנשים מסביבי מאוד עזרו, אבל בצורה שהם ידעו, לא בצורה שאני תמיד הייתי צריכה. ובעצם נוצר פה מצב של אדם בינלאומי, אנחנו פה קוראים לזה אקספאטס, כן? שמגיעים להולנד, כן, והם רוצים מאוד לעזור לאנשים אחרים, אבל יש כל מיני תוכניות לימוד הולנדיות, גם התוכנית שאני לימדתי באקדמיה ההולנדית, היא הייתה תוכנית הולנדית מתורגמת לאנגלית. זה לא התאים כבר. ואני בעצם נכון. הבנתי את זה, ויצרתי תוכנית לימוד אחרת, שמתאימה לקהל בינלאומי, שבעצם כל כולו, רוב התלמידים שלי, לפעמים יש אחד שניים הולנדים שעובדים בחברות בינלאומיות אז הם באים, אבל רוב התלמידים שלי הם אנשים מכל העולם, או שהם גרים פה בהולנד, או שהם בזכות הקורונה גם התחלתי, גם הנה עוד מכה של החיים, בום קורונה, מה אתה עושה? באותו שבוע אמרתי, היו לי 3 קורסים שרצו במקביל, אמרתי להם אנחנו ממשיכים, לא יודעת איך, אבל אנחנו ממשיכים והמשכנו. את יודעת, זה בזכות 20 ומשהו שנות הוראה, עברתי יאללה, כאילו, מהר זה. אבל המייחודיות שלנו בעצם, זה שאנחנו, התוכניות שלנו, לוקחות אנשים, שהם בדיוק כמו שאני הייתי, לבד פה, בלי משפחה, והם לומדים לעזור לעוד אנשים, שהם לבד כן. פה, בלי משפחה, לא בתרבות שלהם, לא מבינים איפה הם. עכשיו, זה לא צריך להיות טראומות, מאמנים לא עובדים, לרוב לא עובדים עם טראומות. הם עובדים עם הבעיות הרגילות של החיים. עברתי מדינה, קשה לי, לילד שלי קשה, אני לא יודעת מה, רוצה להחליף עבודה, אבל זה כשאתה לא נמצא בתרבות שלך, ואת זה אני מלמדת. וואו, זה מדהים, האמת, הסיפור שלך הוא סיפור מדהים, ובאמת, באמת, מה שמדהים בו זה איך לקחת אירוע חיים, אירוע שהוא משנה חיים, אירוע שהוא טראומטי, יש שיגידו הטראומה הכי גדולה שמישהו יכול לעבור בחיים, לקחת את זה, ובעזרת באמת המודעות לזה, הידע שאת רכשת וסדר פעולות מסוים שעשית, אפילו אני חושבת על הקריאה הראשונה שלך בפייסבוק, יש עוד מישהי כמוני, איך שבנית את זה, את היום מנהלת פרויקט אדיר שמכפיל ומכפיל ומכפיל את הערך שהוא נותן לעולם. נכון. פשוט מרתק מרתק לדבר איתך. איזה כיף. נכון, ובאמת הזכות הגדולה הזאת להיות פה בתור צינור, ממש צינור, אני ממש חשה בעצמי כצינור ידע ותגבור יכולות
של אנשים שכבר יש להם את זה, והם הולכים ועושים את העבודה בעולם. כן? זה ברגע שהם זה ממשיכים מדהים, זה הלאה, כן, וזה, יוצר זאת אפקט זכות, מהמם. זאת זכות זו אמיתית, הזכות. כן. תודה לך, נועה ברום, על תודה, הזכות להקשיב, תודה, ונתראה בחוליה הבאה. נכון. ורק תודה אם רבה, יורשה לי, אנשים שואלים אותי, מה, כאילו, המוות שלו. ברור שלא אני לא רוצה, לא רציתי את זה, אבל אם זה מה שקרה אחרי זה, אז אני רגועה יותר. נתת לזה משמעות. כן. אז תודה לך, נועה תודה ברום, רותם, וואו. ואני הייתי דוקטור רותם רגב. ואני הייתי נועה ברום. תודה על הזכות. תודה.